משהו מתחיל, מתגלגל ברחובות, משהו אחר יורד במדרגות, משהו קורה תופס לו בזנב, משהו חדש מתחיל אצלי עכשיו. התחלנו לפני 8 שנים עם 58 תלמידים, התפתחנו וכרגע אנחנו מתקרבים ל-1,300 תלמידים עם צוות של כ-150 מורים. יש לנו חטיבת ביניים אור תעופה וחלל שבעבר קראו לה דקל ב', ויש לנו תיכון ויש לנו י"ג י"ד. באים הולכים בנהמון, את עיניי תראי ומגע מקרי. החיבור עם החטיבה בראייה פדגוגית מצוין, כי הוא נותן לנו את האפשרות לקדם את התלמידים לבחינות הבגרות כבר בכיתה י'. לפני כשנתיים קיבלנו החלטה אמיצה לפתוח כיתה שעוסקת בהתמודדות עם תלמידים מצטיינים. הכיתה נקראת כיתת מופת בבית הספר, כשמה כן היא. תלמידים מצטיינים בהישגיהם הלימודיים וברצון שלהם ללמוד בהרחבה ובהעמקה, בחרו ללמוד אצלנו כאן בבית הספר. אצל כיתות אחרות זה נקרא מדעים, אצלנו זה מתחלק ל3 נושאים מדעים האלה, ביולוגיה, פיזיקה וכימיה, שזה מורחב אצלנו יותר. ובעיקרון אנחנו לומדים חומר ממש מתקדם של כיתות ממש גבוהות. אנחנו כבר יכולים לספר בגאווה רבה, במהלך השנה השנייה של התוכנית 29 תלמידים למדו במסגרת פרויקט שנקרא מוכנות לאוניברסיטה, כשמתוכם בשנה הבאה בכיתה ט' 27 תלמידים כבר מתחילים להיות סטודנטים מן המניין באוניברסיטת בר אילן. יש גם המון תוכניות שעוזרות לתלמידים שקצת קשה להם, כמו אלה ועבוד לימודיה ומרכז למידה. מרכז למידה זה מרכז שאנחנו הקמנו, שהוא בעצם מרכז לסיוע לשיעורי עזר לתלמידים במחיר סמלי, עם מורים של בית הספר שנשארים כאן אחרי הלימודים לסייע להם. המסגרת השלישית, אולי החשובה ביותר בעיניי, היא אותה מסגרת שקודם כל מספקת ארוחה חמה לקבוצה לא קטנה של תלמידים, 30 במספר. לאחריה יושבים מורים מבית הספר שעוזרים להם בלימודים, בהכנת שיעורי בית, וגם מלמדים אותם קצת יותר באווירה אחרת. הדבר האחרון זה פרויקט חונכות, שהוא בעיניי אחד הפרויקטים הטובים, שתלמידים בכיתות הגבוהות עוזרים ותומכים בתלמידים בכיתות הנמוכות. ומסגרות להעשרה, כמו אסטרונומיה, חוג של אסטרונומיה שיש לנו, חוג של מטאורולוגיה, גם מחול וגם תיאטרון, זה חוגים שהתחלנו בהם השנה, שתלמידים נרשמו בשיתוף פעולה עם המתנ"ס. גם מוזיקה, זו קבוצה שעכשיו התחילה שלבים ראשונים, ככה להקים איזושהי להקה של בית ספר. אחד הדברים המשמעותיים ביותר שאנחנו רואים בעשייה החינוכית שלנו היא לייצר מצב שבו כל תלמיד יוכל למצוא מענה כזה או אחר לצרכים האישיים שלו והייחודיים שלו, בין אם זה מבחינת הישגים לימודיים, בין אם זה מבחינה חברתית. עשייה שעיקרה הולך סביב המנהיגות החברתית של התלמידים, וכתוצאה מכך גם התפתחו לא מעט נושאים שייחודיים גם לנו בבית הספר, אבל גם בעיקר לגיל הזה. בית הספר תורם רבות לקהילה, אם זה במבצעים, לדוגמה קמחא דפסחא, שבו תלמידים והורים מגיעים לפה ותוך 2-3 מפזרים 500 ארגזים בצורה בלתי מתוארת, ממש רק להסתכל וליהנות מזה. אני חושב שהקו המרכזי בעשייה החברתית הזו בא ומדבר שהשרשרת או חוזק השרשרת הוא כחלשה שבחוליותיה. זה אומר שאם אנחנו נטפל בחוליה החלשה, אנחנו נוכל להיות חברה טובה יותר. אוכלוסייה שתורמת היא גם אוכלוסייה יצרנית, והיא גם חוזרת אל בית הספר ונותנת את החלק שלה. מועצת התלמידים פה זה גוף שמאוד מאוד משפיע פה על בית ספר, מחליט החלטות למען התלמידים. כשצריך יושב בישיבות הנהלה כדי להחליט ביחד. דוגמה, בהחלטה עיקשת ולא פשוטה, הצליחו לשכנע את ההנהלה להוסיף צבע לחולצת בית ספר, מה שלא היה הרבה זמן.
שינו את הצלצול, וזה דברים שהתלמידים ביקרו אחרי סקר, וזה הדבר השני שמאוד מיוחד פה. זה הכי מדהים בעולם, זה הכי כיף שאתה יודע שאתה זה שגרמת, כאילו, ושאתה עוזר לאחרים, שאתה מקשיב לבעיות שלהם ועוזר להם. במסע שורשים בירושלים העתיקה, ואנחנו מחברים למעשה את הזהות האישית, הזהות המשפחתית והזהות הקהילתית עם ירושלים, עיר הבירה שלנו. ההישג הגדול ביותר שלנו השנה, מלבד בתחום הפדגוגי, הוא בתחום האקלים מיטבי. זאת אומרת, חינוך חברתי, ערכי ותרומה לקהילה. והשתתפנו בתחרות של משרד החינוך בתחום הזה, ולשמחתי זכינו בפרס מנהל המחוז במקום הראשון. יובל באומפט מכיתה ט'2, הוא מקום שמיני בעולם, הוא זכה בחידון הארצי, הוא חתן התנ"ך הארצי לנוער, הוא לומד אצלנו בבית ספר. גם השנה, צריך לומר, זכינו בפרס ארצי על עבודות חקר בצרפתית. זה לדעתי השנה השלישית ברציפות שאנחנו זוכים בפרס ארצי. המחנכים הם כמו אמא ואבא בשבילנו, הם תמיד עוזרים לנו ותומכים בנו שצריך, הם יודעים לחזק אותנו ולתת לנו מילים טובות, והם יודעים גם כשצריך גם לנער אותנו. ואני שמחה מאוד לראות שרובכם קיבלו את מה שניסינו להעניק לכם במהלך השנה, ואני מקווה שנמשיך בשנים הבאות ביחד ונגלה עוד דברים טובים ויפים אחד לשני. כמובן כל החגים יש פעילויות, אם זה חנוכה, אם זה פורים, מורים מתחפשים, דבר מאוד יפה, שותפים לתחרות תחפושות. הטיול שנתי היה מאוד מיוחד, כל הבית ספר יצא ביחד לטיול שנתי, משהו שמאוד מגבש. אנחנו מוכרים פה מאפים, כל מיני סנדוויצ'ים, פיצות ובורקסים, וכל הכסף בעצם אנחנו משיגים בשביל המסיבת סיום שלנו. הכסף הזה זה נועד לילדים שאין להם, אז כאילו אין להם איך לשלם, אז אנחנו מפצים את זה על זה. חשבתי בהתחלה, לפני שעברתי לפה, שאני לא... שכאילו רק מי שיהיה ביסודי יהיה חבר שלי, ואז ראיתי שאפשר להתחבר לכולם. הבית ספר גם נותן לנו תחושה שיש למי לפנות, שאף פעם אנחנו לא נהיה לבד. הבית ספר גרם לנו לחשוב יותר טוב וכאילו לעשות דברים יותר נכונים ממה שהיינו עושים פעם, והשתננו. מתחיל אצלי עכשיו